יותר ממה שאני רוצה לדבר על אורי, אני רוצה לדבר את אורי. ואני ככה, אני מוצאת שאחת הדרכים הטובות בשבילי לעשות את זה, זה דרך המילים שלה. אז בחרתי להקריא שיר שלה, ומתוכו אני אגיד כמה מילים. את השיר הזה אורי כתבה בדיוק שבוע לפני אותו יום חמישי הנורא, שלפני שנה פלוס, כי יש עליו תאריך. כתבה עליו תאריך, זה השיר היחידי שהיא כתבה עליו תאריך. ובאותו יום חמישי, כשהיא יצאה כדרכה להסתובב, אז היא יצאה מ-NEL, איפה שהיא עשתה שירות לאומי, היא לקחה את השיר הזה איתה, ואלינו הגיע כבר שבועות לא מעטים אחרי, יחד עם המילים האחרונות שהיא כתבה, ממש ממש מתוך מתוך החורשה הזאת, מה שהם קוראים היער, איפה שהם היו יוצאים עם החניכים לעבוד. ואני מרגישה, כמו שאני מרגישה הרבה במשך השנה הזאת, שכמו שאורי הייתה מאוד מאוד מדויקת ומכוונת בחייה, גם כשהיא לא פה, היא ממשיכה ללוות אותנו ככה בהתכווננות הזאת, וזה לא סתם שהיא נתנה לנו לדעת שהשיר הזה נכתב שבוע לפני, וזה לא סתם שהוא ככה הגיע אלינו ממש מתוך החושך הנורא הזה. השמש של חיי התכסתה בעננים, בלי להגיד שלום, ללא קרן אור אחרונה, או פיזוז חפוז מבעד לחלון חדרי. הלכה לה, נעלמה. ניסיתי לקרוא לה שתשוב, כי קר, והנרות שהדלקתי עוד מעט יחבו. ויבוא עליי חושך, ותוהו ובואו, עד שיעלם בין הצללים. היא לא שמעה, אז ניסיתי לפתות אותה, והתקנתי מנסרות בכל הדירה, ולא באה. ותליתי כביסה רטובה, ולא הגיחה. קראתי ללבנה, ולא הסמיקה מקנאה. וכמוצא אחרון, שתלתי שתילים רכים כאלה, מתוקים כאלה, נזקקים כאלה, ולא שעתה. ואז כבר נמאס לי, די. אז פרסתי כנפיים ונדחקתי בין העננים עד שנעשיתי רטובה כולי. ואחזתי חזק בקרניה ומשכתי את העקשנית בחזרה הישר אל תוך השמיים שלי. כל פעם כשאני קוראת את השיר, אני ככה רואה את אורי עומדת לידי, מסתכלת עליי, הראש שלה מוטה קצת הצידה והיא מחייכת את החיוך הזה שלה, ואני כמו שומעת אותה, קוראת לנו, מזמינה אותנו לאיזה תנועה כזאת של למרות הכל ואחרי הכל, למשוך את האור, למשוך את האור חזרה אלינו. אורי הייתה נוכחות של אהבה, היא אהבה את עצמה, בצורה מאוד מדויקת ועמוקה. היא לא בהתנשאות ולא בהצטנעות. היא ידעה את הסוד הזה של עשי לך שלום בתוכך. ומתוך האהבה הזאת היא אהבה מאוד את העולם ואת האדמה ואת הטבע. והיא אהבה מאוד בני אדם והיא אהבה מאוד אותנו. ואני מרגישה ש... מאז שאורי ככה כבר הסתלקה והיא לא פה, התדר הזה של האהבה הזאת הוא כמו התפשט בעולם, והוא מגיע אלינו באלף ואחת צורות ודרכים, דרך המשפחה המופלאה שלנו והחברים והקהילה וכל עם ישראל ודרך העמותה. זו הזדמנות ככה טובה להגיד, להכיר תודה גדולה לכל האנשים המופלאים האלו שעוטפים אותנו. והדבר הזה, אני מרגישה שהאהבה הזאת היא מאפשרת את הדבר הזה של למשוך אור. אולי הדבר בעצמו, אני לא יודעת, אני מרגישה את זה, שזה איזה משהו שהוא מאפשר את התנועה הזאת של למשוך את אור החיים חזרה באיזשהו מובן לחיים שלנו.
ואני מרגישה שאני בשנה הזאת מתרגלת לפקוח את העיניים ולראות את האהבה הזאת. כשהיא רוצה למשוך את השמש, היא כותבת שהיא עולה דרך העננים עד שהיא נרטבת כולה. אורי לא הייתה חיה בעולם אוטופי, היא ידעה את המורכבות של העולם ואת הקשיים של העולם ואת החושך שיש בעולם, היא כתבה אותו גם. ואורי לא הייתה מדברת על. היא בכלל לא הייתה בן אדם שמדבר על, לא בן אדם של סיסמאות, גם לא בן אדם אידיאולוגי במובן הזה. הייתה לה איזו יכולת מופלאה בעיניי של להיות נוכחת במלואה בתוך ההתרחשות. נוכחת עם הגוף, עם הנפש, עם הנשמה, ככה מחוברת לנשמה שלה בכל מה שהמציאות מביאה, גם המציאות החיצונית. אני לא יכולה ככה, כל פעם שיורד גשם, אני רק נזכרת באיך אורי, כשהייתה יוצאת החוצה, ממש רוקדת לעצמה, לא לעצמה, עד שהיא פיזית הייתה נרטבת כולה. וככה זה היה מושך אותנו אחר כך גם לדבר הזה. או שהייתי הולכת איתה ופתאום היא הייתה רואה איזו סיטבנית קטנה, מציצה, והיא פשוט כולה הייתה בתוך ההתרחשות הזאת, וגם במציאות הפנימית שלה. גם בתוך מה שעובר, אם זה היה כעס או עצב, או שמחה, או התרגשות, או התפעלות, היא הייתה שם נוכחת במלואה, בעדינות, אבל בעוצמה, הייתה מוכנה לתת לדבר הזה להרטיב אותה. ואני ממש זוכרת רגעים שהתבוננתי עליה מבחוץ וראיתי איך הדבר הזה הוא מביא איזו אפשרות של אור. שאתה מוכן להיות לגמרי בתוך הדבר הזה, זה יוצאת החוצה עם איזה אור, או יש בתוך זה איזה אור, אור כזה. ואני מרגישה שאני השנה, אני מתרגלת את זה. אני הרבה פעמים כאילו מוצאת עצמי אומרת, זה מה יש, אתה פה. אני פה, ואני מרגישה שכשיש פעמים שאני מוכנה להרים ידיים ופשוט להיות, לתת למה שעובר עליי, להרטיב אותי, אז כשאני יוצאת משם, יש איזה אור, יש תנועה של, אפילו לפעמים יש התמרה בתוך, ויש איזה ניצוץ של אלוהים בתוך הדבר. אני רק אגיד שאני באמת בתפילה, שנמשוך את האור הזה, שהוא בעיניי, בשבילי הוא האור של אורי, שזה אור של חיים וריפוי והתחדשות, למשוך אותו הישר אל תוך השמיים של החיים הפרטיים שלנו פה, וגם של החיים הכלליים של כולנו פה על האדמה הזאת.